מה שלום הילדים, מה שלום כולם? כן? מה עם מרי והורים גם שם? או שם? כן. הורידו לו את הפרופיל בגלל שהוא עבר ניתוח בברך. הלך והעלה אותו? אין ספק לעבוד. אחותך, אמרתי לה, קרן, כפרה עלייך. הייתה אצלי השבוע, היא באפרת. כן, אמרתי לה, למה לא אמרתי? היא אמרה לך שהייתה אצלי? כן. אמיתית, הייתה איילת חיפון, אין אחד שלא בא, אמרתי לו עכשיו תהילים. שבת, תגידי בנרות שבת. היא כל כך היא, חמודה. אני מתה עליה, איילת. היא חמודה, כבר כזאת, היא נשמה. היא דאגה לי לייפוי כוח להורים שלי, הכל. איזה גיבור. בטח. אני עשיתי אצלה. לא ידעת שהיא עושה. רק בזה. כל מי שדיני משפחה, זה משפחה. למה? כי... אני אגיד לך למה. שאם את תלכי לבנק, אני צריך את כולם? כולם? לא, אז עשינו רק שניים ראשונים, ואם השניים הראשונים לא יכולים, שניים אחרים. שניים ראשונים, ואז שניים אחרים. נגיד, יהיו פה, יהיו שם, לא יוכלו, גם אני יכולה. עכשיו הפעלנו את הייפוי כוח. למה? תגיד את זה, אבל ההורים שלי היו דיבנטים. לא נכון. מה קורה היום? אבא שלי דיבנטים שלי ביחד. זה לא חשוב, זה החודש של בן אחי. של מי? הבן שלו. רגע, לא, יש הכל. של מי? שלו. שלו? בטח אסתר אף אחד לא יבוא. דאגת מאמא שלנו. שלי, כי מה שקורה משהו קרוב,